התגים כבר מוכנים. ברוכים הבאים לפסטיבל! איזה טריילר, איזה טריילר! עלינו בו! לערב הראשון של פסטיבל סרטים ו-50. זה פרס אחד שרק אתם יכולים לקבוע מה יקרה בו. In Europa. הייתה חוויה מרתקת, מדהימה. הזדמנות נדירה באמת להיחשף למגוון מאוד מאוד גדול של יוצרים, שככה ביום יום אי אפשר להגיע אליהם. הופה! הערב הפתיע, זה היה ממש מעניין. כיף לא נורמלי. ועכשיו! אז מביאים לי אחד שהוא יותר טוב. יו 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 יו, איזה משוגע. אז מגיע אחד שהוא יותר טוב, אני אומר, הולך פה, כאילו, מאיפה הוצאתם את הסרטים האלה? היה סרט ג'ימלים לצורך העניין, היה אחלה סרט, והסרט הראשון שהיה בזה, אני לא זוכר את הסרט, היה בשומרון, עם האמא והתינוק שחטפו לה אותו את האוטו. לראות קולנוע איכותי שהוא בקצת זמן מעביר אותך מסע. הייתי גם משלם על זה כסף, אבל זה בחינם, אז כאילו... בפרט צלצול, סרט שנגע בי מאוד. ואני חושב שבכלי זה סרט על חברה חרדית שלקח את מה שכולנו מכירים, שכיום מסעים שחרדים, העולם שלהם הוא רק שידוכים, אז מסתבר שלא. הופה, מיכאל היה פה אתמול ובא גם היום. ממש היה מוצלח, מצחיקים, עצובים, מכל המינים. פעם שלישית שאני פה, הגעתי במוצף ופשוט קנה אותי השילוב, המגוון, האיכות של החומרים. זה פסטיבל ממש מדהים, מאוד התרשמתי, אז גם היוצרים היו מהממים ומדהימים. ממש סצנות ככה מאוד נוגעות בנפש ורגשיות כאלו ומעורר הרבה מחשבה. היי, גבירותיי ורבותיי! הישר מאשקלון! לראות סרטים יהודיים שורשיים שמראים את העומק של מה שקורה בתוכנו, בכל אחד מאיתנו, מכל מיני צדדים, בגוונים של החברה, בתקופות שונות. ממש מעולה. אתמול באתי באוטו, והיום החלטתי לבוא ברגל לשאוף, להתכונן לאווירה הנעימה שאני אפגוש פה. איזה סרט אתם, באמת. גרמניה.